ואני מזמינה אותך לדמיין שאתה עומד עכשיו על קר דשא רך בתוך יער קסום ויפהפה. ואתה יכול להסתכל סביבך ולראות את העצים הגבוהים מסביב בגוונים שונים של ירוק. לראות איך השמש חודרת בין העצים ויוצרת משחק של אור וצל על הדשא הרך. ומסביבך אתה יכול לראות פרחים צבעוניים שפורחים בשלל צבעים. הנה כלנית אדומה יפהפייה, עם עלי כותרת רכים ואבקנים שחורים. והנה עוד פרחים סגולים וכתומים, עם עלי כותרת רחבים. והנה ארוגה של נרקיסים לבנים, עם כתר צהוב במרכזם. אתה יכול לגשת ולהריח אותם עכשיו, ולהרגיש איך הריח הנפלא מתפשט בכל חלל האף שלך. וכשאתה מטייל ביער הקסום הזה, אתה יכול לשמוע את הציוץ השמח של הציפורים ברקע, ומרחוק אתה שומע רחש של מפל מים זורמים, ורואה שביל שמתפתל בין העצים, ואתה מחליט לגשת ולחקור את הנושא. אתה פוסע על השביל, ועם כל פסיעה רחש המים מתגבר. עד שאתה מוצא את עצמך עומד מול מפל קטן של מים שנשפך לתוך אגם קסום עם מים צלולים. ובמקום השקט הזה אתה יכול להתיישב על שפת האגם ולהכניס את הרגליים למים, לשכשך אותם במים הצוננים ולהרגיש איך המים מלטפים אותן. כשהראש שלך נקי ממחשבות ואתה מאזין לקול שלי ברקע, תרשה לי להזמין לכאן את ארבעת מלאכי השרת: מיכאל, רפאל, גבריאל ואוריאל, שהגיעו לכאן במיוחד כדי לתת לך את המתנות שלהם לחיים.